ברוכים הבאים, כנס השני להוראת הנדסת תוכנה בישראל. מקצועות התוכנה ממשיכים לעמוד בראש סולם הביקושים ובראש סולם השכר בתעשייה. והמגמה רק עולה כל הזמן. ובדרך כלל האנשים שמתקבלים למשרות האלה הם עוסקים בתכנות, אבל הקידום הוא מאוד מהיר בתחום הזה. הפרויקט הזה בעצם נולד מצורך, צורך שהגיע מהמנהלים ומהביזנס ומהשטח לשדרג את המערך שלנו לגרסאות מתקדמות יותר, טכנולוגיות חדשות, בזמנים מאוד מאוד קצובים. הרגשנו שצריך פה עוד יד מסייעת, יד טובה, יד מבינה, אנליטית, טובה. אני חייב לציין שהאופציה של המכללה עלה אחרי כמה אופציות שבחרנו והחלטנו ללכת על המכללה, זיהינו את הפוטנציאל. המטרה בעצם הראשונית הייתה לספק עבודה לחבר'ה מהצפון בתחילת הדרך, מבלי לעקור אותם ממקום המגורים שלהם. עכשיו, אצלי, בצוות האורגני בסייט ביהוד, רוב האנשים הם מהצפון או מהדרום, שעקרו את מגוריהם כדי למצוא עבודה. להתחיל לעבוד בזמן הלימודים. אין ספק שזה יתרון הכי משמעותי. כל מי שאני מדבר איתי היום שהוא סטודנט, אני אומר לו להתחיל עוד זמן לימודים, זה יתרון משמעותי. אחר כך אתה מגיע עם מיסיון כבר לעבודה הראשונה שלך, אתה מבין את המשמעות של כל הדברים שאתה לומד, כמה זה חשוב. איך אתה מסביר את זה שדווקא קבוצת סטודנטים פה בצפון הרחוק, בניגוד למזרח הרחוק, דווקא הקבוצה הזאת הצליחה להרים את הפרויקט הזה בצורה כל כך מוצלחת? אוקיי, אז אני מאמין גדול בשוק הישראלי, במהנדסים הישראלים. אני חייב לציין שהאופציות שהיו לנו באמת זה היה הודו, אוקראינה. היו לנו עוד כמה פרטנרים שתרמו למאמץ הזה או רצו לתרום למאמץ הזה. אחרי שבחנו אותם בצורה מאוד מאוד פרטנית, אנחנו הבנו שלושה דברים מאוד מרכזיים, שהם לא מכירים את הפלטפורמות שלנו, הם לא יעמדו בזמנים והם גם היו יחסית מאוד יקרים. בכל אופן, החוויה פה עם המהנדסים, או הטרום מהנדסים שהולכים להיות, כשיושבים איתם בחדר סגור, הבנו שהפוטנציאל הוא אדיר, הבנו שהחבר'ה פה עם ראש על הכתפיים, הם למדו פה משהו שיכול להביא אותם מעלה קדימה. חשוב מאוד, לפחות מהבחינה שלי, זה שנכנסתי לחברה הזאת, פתאום ראיתי איך חברה אמיתית מתנהלת. אתה יכול לשמוע על הרבה דברים בלימודים ואומרים לך בתעשייה וככה, בתעשייה זה ככה, עד שאתה לא נכנס אתה לא ממש חווה ויודע. מהצד שלי אנחנו סיימנו את המשימה בהצלחה יתרה. זה אומר שההכרה במשרד הפכה להיות עובדה בסייט ביהוד. נוסף על כך אנחנו פרסמנו בעיתון של HP Software את כל סיפור ההצלחה, הוא הוגדר כסיפור הצלחה.